קבלת האחר, כתבה וכזקן. אני מקבל אותך כמו שאתה. אדום או ירוק. רציני או אוהב צחוק. אני מקבל אותך כועס לפעמים, שונה, יוצא מן הכלל, מתנדנד. לא בוחר צד, אוהב שכולם יד ביד. אני מקבל ממך מרחק, אני מקבל ממך ממתק. אני אוהב אותך מקבל אותך עצוב. מקבל אותך שמח. יבש או פורח. אז בבקשה ממך, קבל אותי גם אתה, כפי שאני. בשמחה. גם שלפעמים אני לא מסכים איתך. גם שלפעמים אתה חושב ואני לא מתלהב. גם אז אני נשאר אוהב. אני מקבל אותך כמו שאתה. אז בבקשה ממך, קבל אותי גם אתה, כפי שאני, בשמחה.